שלום לך. אני מזמינה אותך לבחור קלף אחד מתוך שלושה ולקבל מסר המיועד לך. והקלף הראשון אומר כך: היום אני מעיזה, הפחד לא מנהל אותי יותר, אני צומחת למקום הטוב ביותר עבורי. קלף השני: החלטתי לקבל את המתנות שהחיים מעניקים לי, אני פורחת באהבה. והקלף השלישי: ברגעי כאב אני לא מוותרת לעצמי, כי משם אני צומחת. אלה היו שלושה מסרים עבורך. שיהיו בשורות טובות.